גם נשף הסרת מסכות, עורכת דין שתיעדה אירוע שחוותה כהטרדה מינית, כלומר, יש הוכחה, יושב ראש לשכת עורכי הדין שלקח לו יותר מימה לשנות את גרסתו הראשונה והשנייה ולטעון שזה רומן, ואז עורכת הדין מחישה בתוקף שזה רומן, כן, והעניין הקטן הזה שהוא המליץ עליה להיות שופטת. מרגע היא שמעה גרסה החדשה של הרומן, החל הספין הפוליטי הגדול, ועורכת הדין החלה לחטוף מתקפה חייתית ברשת, פעם אחת כדי להבהיל אותה שלא תתלונן, פעם שנייה להפחיד אחרות שרוצות להתלונן. זכור לכם מקרה של גרסאות בינו לבינה שבו רבים כל כך רצים לאמץ בשקיקה את הגרסה שלו ואותה לקלל? למה? בגלל אג'נדה? המיטו התאבד השבוע מעל המקפצה הכי גבוהה שיש. חימי הוכיח שהוא שיחק אותה. תארו לכם שהיה נשאר בימין ולא נלחם ברפורמה, אני בוודאי הייתי מפרסמת את סיפורו, אבל לדעתכם האם היו מאתרגים אותו? התשובה ברורה.